שלום, אני שרון מרגולין ואני רוצה להראות לכם בסרטון זה כיצד לעשות שימוש ב-GapMinder World. בואו נתחיל. אני פותח את דפדפן חום, פותח כרטיסייה חדשה ומחפש את GapMinder במילה אחת ו-World מילה שנייה, Enter. בדף התוצאות אני נכנס אל הקישור הראשון, gapminder.org/world. אני בוחר קודם כל את הפרמטר הראשון שאני רוצה להציג בגרף. לדוגמה, אני רוצה לבדוק את הישגי התלמידים בישראל במבחני כיתות ח'. אני לוחץ על הציר השמאלי, הציר האנכי, עובר לקטגוריית Education, Achievements ומבחני מתמטיקה בכיתות ח', ואני רוצה לבדוק את זה ביחס לציר הזמן, לבדוק האם יש ירידה, שיפור. בציר התחתון, ציר ה-X, אני לוחץ ובוחר באפשרות התחתונה Time. אני כרגע רואה את מדינות כל העולם ואני רוצה להוסיף פתקית תווית רק ליד ישראל. ברשימה שמופיעה כאן שמסודרת לפי ה-ABC אני מסמן V ליד ישראל. אני יכול לבחור האם גודל הבועה יושפע מגודל האוכלוסייה במדינה, זה לא כך חשוב לי, אני יכול להוריד את זה למטה. אני יכול לבחור את מהירות הצגת המגמה על גבי הסרטון שתכף אנחנו נראה, אז בואו נעשה את זה יחסית איתי, ואני לוחץ על פליי. עכשיו אני יכול לראות שהיה שיפור בישראל בין 1999 עד לשנת 2003, ומאותה שנה ועד 2007, ששם נמצאים כרגע הנתונים האחרונים, יש ירידה. בואו נבדוק למשל פרמטר אחר, בואו נבדוק לדוגמה את כיתות ד', אני לוחץ, שוב בוחר ב-Education, Achievements, ונבחור הפעם את כיתות ד'. שימו לב שלכיתות ד' לא היו נתונים מישראל בנושא הזה. אני בוחר הפעם ב-Population, אוכלוסייה, ובפופוליישן אנחנו נלך לדוגמה ל... יחס מגדר, ונבחר יחס מגדר לכל קבוצות הגיל, ונבדוק את זה גם על פני ציר זמן. הפעם הנתונים הם מ-1950 עד 2015, אני מניח, אנחנו עוד מעט נראה. וברגע שאני לוחץ על פליי, אני קצת אקדם את זה שזה יהיה יותר מהיר, הספיד שיהיה יותר מהיר. סימנתי להזכירכם V כאן בישראל, ואני לוחץ על פליי, ואנחנו יכולים לראות את היחס בין גברים לנשים בישראל עד שנת 2013 הנתון. אני רוצה לבדוק למשל בגרף הבא את התנועה של האזרחים מאזורים כפריים לאזורים אורבניים. אז בחרתי ב-Population, לאחר מכן עברתי ל-Urbanization, ומשם בחרתי ב-Urban Population, אחוז מהטוטל. סימנתי V ליד ישראל, ולצורך העניין אני רוצה לבדוק את זה בהשוואה למדינות אחרות. לדוגמה, אני רוצה לבדוק את זה לעומת איטליה, אז אני אסמן V גם ליד איטליה, ולדוגמה ליד הולנד. אני לוחץ על פליי, והפעם שימו לב, אני מקבל שלושה תרשימים. אני אעצור לרגע. אני מקבל שלושה תרשימים, התרשים של ישראל, התרשים של הולנד והתרשים הנוסף של איטליה, ונעצור את זה בנקודה מסוימת למשל. אז אנחנו יכולים לראות שבישראל יש עלייה במספר התושבים שגרים באזורים אורבניים, כנ"ל גם בהולנד וכך גם באיטליה. אבל באיטליה העלייה היא מאוד קטנה ואפילו הייתה תקופה מסוימת שהייתה בירידה. בהולנד העלייה הייתה כאן איטית ומתונה, ובשנה מסוימת ב-1992 פחות או יותר הייתה קפיצה מאוד משמעותית ועלייה גבוהה.
בסך הכל מספר האנשים שגרים במקומות אורבניים בישראל הרבה יותר גבוה מאשר בשתי המדינות האחרות. ניתן לעשות השוואה לא רק של פרמטר אחד על ציר הזמן, אפשר לעשות השוואה או לבדוק את הקשר שבין שני משתנים, גם זה של ציר ה-Y וגם זה של ציר ה-X, אז אני בוחר פרמטר מסוים בציר ה-Y ופרמטר מסוים בציר ה-X,